האם לשינוי הדמוגרפי מתווסף גם איום גיאוגרפי? תחקיר יומן חושף, חקלאים במצוקה מוכרים את אדמותיהם לכל המרבה במחיר, הכסף לרכישת הקרקעות מגיע גם ממדינות ערב. הייתה בת 6 כשאביה החל לאנוס אותה. בית הכנסת יהיה פתוח כל עוד התערוכה מוצגת כחצי שנה. השאלה אם השלטונות יאפשרו חופש דת ליהודים גם אחר כך. למה יש מי שמוכנים לשלם על דונם אדמה חקלאית ששוויה $5,000, $12,000 ואף יותר, כשברור שלאדמה אין ערך נדל"ני לא עכשיו ולא בעתיד? חקלאים ואישי ציבור בצפון מדברים על כסף גדול שזורם ממדינות המפרץ לרכישת אדמות בגליל. על המלחמה על האדמה או על דונם ועוד דונם בכתבה שהכנו. ערב טוב, אדוני. איילה חסון מערוץ 1. מה שלומך? כן. אני בודקת מידע לגבי כתבה שתעסוק במחירת קרקעות בצפון. כן. ונאמר לי שאתה גם מכרת קרקע באזור ראש פינה. כן. אתה תאות לשתף אותי למי מכרת את הקרקע? לא. למה? למה? איך אומרים, אני לא מתגאה בעניין הזה. ואולצתי מבחינה כלכלית לעשות את זה, היות וזה הלך לבחירה לערבי, אז אני ביקשתי מהקרן הקיימת שיבואו לגאול את הקרקע, והם אמרו שהם קונים מערבים ולא מיהודים. מניעים כלכליים, הם מוכנים לשלם יותר ואין ברירה. זה לא לשלם יותר, אלא זה הפרש כזה שבר משמעות. זה אחרת, ובשביל הפרש זהיר לא הייתי עושה את זה. אני אגיד לך יותר מזה, שאני ראיתי שאין לי ברירה, אני עוד פניתי לפני זה למישהו מהנכדים שלי, מי רוצה לאבד את האדמה. והם אמרו לי שאף אחד אין לתוכניות מזה, ולא הייתה לי ברירה. אתה תהיה מוכן להתראיין לטלוויזיה, אדוני, ממש עם מצלמה, ולא רק בשיחת טלפון? אני מתבייש בעצמי, את רוצה שאני אעשה את זה? אתה הכאבת לי באמירה הזאת. כן, אני עשיתי את זה, איך אומרים? זה כל יום שאני הולך לישון וכל יום שאני קם. זה מלווה אותך. זה ילווה אותי עד היום האחרון שלי, ואם יש משהו אחרי זה, אז זה ילווה אותי הלאה. עין, דור רביעי למתיישבי הגליל. הוא נשבר כלכלית. הנכדים לא הסכימו להמשיך לעבוד את האדמה. הוא לא לבד, כמוהו יש רבים בגליל. האדמה החקלאית הפרטית נמכרת לכל המרבה במחיר. לא מדובר בשטח נדל"ני. זאת אדמה לעיבוד שפעם מניבה ופעמים רבות מותירה את החקלאי בלי פרנסה. אז מדוע יש מי שמוכנים לשלם מחירים מופקעים חסרי פרופורציה? מי מזרים את הכסף לרכישת אדמות הגליל? יש כאלה שטוענים, ובטח אתם שומעים, שעומד מאחורי זה כסף שמגיע מבחוץ, כמו כסף קוויטי או סעודי, ומניע מהלך שאולי מבצע פה גאולת קרקעות והפוך על הפוך, למדו מהיהודים. ולמה התעורר החשד הזה שמגיע כסף מכווית ומסעודיה? בשל ריבוי העסקות בשנים האחרונות. והכסף הגדול שנשפך? כסף גדול, בוודאי. אם מוכרים פה דונם ב6,000 שקל בעסקה רגילה, אז את יכולה להבין שלפעמים העסקות הן גדולות יותר פה, והם מוכנים לשלם גם 12 ולפעמים גם 15,000 שקל לדונם חקלאי. יעקב בלום בעלים של 400 דונם, מטעים וגפנים. אבי סבו בא מרומניה לראש פינה. מחובר לאדמה, מעורה היטב, ומודאג מהתהליך השקט והמתמשך שמתרחש בגליל. כאשר באים לקטע של הקרקע זה כבר עם אמוציות גדולות מאוד. למה זה הסבא והסבתא והאח והאחות, ובדרך כלל זה מתחלק הירושה הזאת בין אחרים, וזה בעיה. ואז עושים את זה בשקט. אף אחד לא יודע כלום. אף אחד מתחת בשקט מחפשים את הקונים, והקונים מגיעים. והקונים כאלה בדרך כלל שיש להם כסף והם מזומנים. ובאים ואומרים, אוקיי, אתה לא אומר שום דבר. תספור, תקבל, אף אחד לא יודע שום דבר. אין שמעויות, אין סיפורים, אין מעשיות, הולכים, מעבירים, ופתאום בוקר אחד יש לך שכן, אתה לא מכיר אותו,
הוא לא מראש פינה, הוא לא מיסוד המעלה, לא מטולה ולא מזיכרון. מאיפה הוא? הוא יכול להגיע מסכנין, מערבה, מדיר חנה או ממקום אחר. ולמה שמה? בגלל שיש פה עניין לפעמים של רכישות אסטרטגיות, שאנחנו לא מודעים אליהן. מה זה רכישות אסטרטגיות? הם קראו טוב איך מדינת ישראל קמה. הם הבינו טוב שעל ידי קרקע, שקונים קרקע זה שלך. ושאתה בא על הקרקע, אתה גם בא לבית. וזה הבינו גם ההורים שלנו, ההורים של ההורים שלנו. מה הדיבור כאן, מאיפה מגיע הכסף? מדינות ערב. את יכולה להריח דבר ראשון. ואת יכולה לטעום, לא קורה שום דבר. וכל השאר... לו מכין את הקרקע לבנותיו, ידע שלמטעי האגסים והתפוחים הן התחברו פחות אחרי לימודים בעיר הגדולה. זו הבת שלך? כנראה, כן. לא רצה שהמשכיות חלוצית של 4 דורות תיקטע, אז פיתח יקב. אבל אבא שלי באינטנסיביות דאג לזה שאני אחזור לפה. תראי, לא מדברים על זה, אבל יש פה המשכיות, אביך הוא דור רביעי פה, ושאלתי אותו מי ימשיך. אני חושבת שהיקב כיקב ענבים ויין זה משהו שהוא איזושהי בחירה שאבא שלי עשה. תקן אותי אם אני טועה. אני מניחה שהיה בזה גם מן הרצון לנסות לחבר אותנו למשהו שאנחנו יכולות לעשות. אז סתם אני זורקת להערכת... מתברר שלא, נראה לי שזה הכיוון. הסוד, כסף שחור עצום ועלום מתגלגל בין אנשי קש, ספסרי קרקעות. אחד כזה הגיע אל ראש מועצת יבניאל. הגיע אליי בחור, התקשר אליי לפני כן, הודיע שהוא רוצה לפגש איתי בעניין רכישת קרקעות. כמובן, בפיתוח היישוב, שמחתי מאוד שהם מתעניינים במושבה, קבעתי איתו פגישה, נכנס בחור שנות ה-50 לחייו, יהודי, ואמר לי, תשמע, אני רוצה לקנות קרקע ביבנאל. בכל זאת, מי אתה? אמרתי, מה, אני לא יכול לספר לך? אחרי ככה כמה דקות, ככה הוא זרק לי, תשמע, בואו נדבר, אני רוצה אותך גלוי. אני יכול לעשות אותך איש עשיר. תסגור את הדלת. אמרתי לו, לא, שסגור את הדלת. סגר את הדלת, ואז הוא אמר לי, תראה, אני נציג של איזה קבוצה שרוכשים קרקעות מהמגזר הערבי, או אפילו הוא נקב לי באיזה שם של, לא זכור לי השם, אבל שייך של סעודי, שהוא מייצג אותו, ובכל מחיר הוא מוכן לקנות קרקעות, ואז אמרת לו, תגיד, אתה השתגעת? אתה יודע מה אתה עושה? הוא אומר, כן, כמו שאז פיקה, והיהודים גאלו הקרקעות, גם אותה קבוצה רוצה לגאול קרקעות. כמובן שתוך כמה דקות אני פשוט זרקתי אותו מהמשרד.